שלום, אני מוטי פנחסי ואני מזמין אתכם להיות האוצרים והאורחים של תערוכה וספר של תמונות פנורמיות כמו זאת מכאן מנתניה, המעלית לים ועוד נופים רבים אחרים מהארץ ומהעולם, מירושלים, מחיפה, מתל אביב, מהנגב וגם קצת מחול. התמונות שלי הן ייחודיות בכך שהן ללא פוטושופ, אני עושה אותן פיזית, מדביק תמונה אחת לשנייה עם מספריים ודבק, ללא אמצעים דיגיטליים. במקביל לתערוכה יצא ספר מודפס על נייר צילום עבה ואיכותי בפתיחה שטוחה שמתאימה במיוחד לתמונות פנורמיות. להפיק את התערוכה ואת הספר עולה לא מעט כסף, ורק אתם יכולים לגרום לזה לקרות באמצעות התמיכה שלכם בקמפיין Head Start. כאשר אתם תומכים, תרשמו לי גם איזה תמונה אהבתם בהערות, וכך אוכל להכניס אותה, אדע מה אתם אוהבים, ולהכניס אותה לתערוכה ולספר. תודה רבה.